אפשר גם להיכנס, שזה גם משהו, והשינוי של הגג, שזה לא ראית רק בתמונות. כן, ראיתי. זה השינוי. מחבר ביניהם. לסגור גם בסוף, משהו לפרויקט. בסדר, עכשיו פילמי. לתפוס את מקומנו? אני מתחשבת שם. תוך הסוכה? אנחנו בפרוטוקולים. אז ערב טוב לכם, אני מאוד שמח שהגיעו כל כך הרבה אנשים. שמי אמיתי מנדלסון, אני יוצר לאומנות ישראלית, והערב הזה מוקדש לסוכת נצח, היצירה שאנחנו יושבים לידה. והיצירה שאנחנו נדון בה הערב, הבית הזה שאנחנו יושבים לידו, הוא קודם כל בית בדואי, שמקורו בשבט הג'הלין. אנחנו מאוד שמחים ששניים מהנציגים של השבט, אבו ג'מאל וסולימאן, נמצאים איתנו פה, אנחנו מאוד שמחים על כך שהגעתם, תודה לכם, אני מסהלן. ואני רוצה קודם כל להודות לדייגו ולאה, שנמצאים כאן איתנו, ותרימו את היד לפחות. וקבוצת סלמנקה, ירושלמית הוותיקה, אני מאוד שמח שכמה עבדנו יחד על הדבר הזה. קודם כל באמת כמה מילות, לפני שאני אתחיל איזושהי הקדמה קצרה, ואני אציג את כל הדוברים, אז אני רק רוצה להודות קודם כל באמת לדייגו ולאה, ריטה קירסטין שנמצאת איתנו, והיא האוצרת של התערוכה, שאנחנו יושבים בתוכה, גוף רבים רבים, We the people, כמו שאנחנו קוראים לו. אז ריטה, thank you so much for doing this and helping and working on this and having it in the show. ולדוקטור שיר אלוני שעבדה איתי על הדבר הזה, על כל האירוע הזה, ולמירה לפידות, שהצוות הראשי שאיתנו כאן, תמרה אברמוביץ' שלא כאן, אבל עבדה איתנו כל הפרויקט. ולדוברים שלנו, לידי אדריכל אלון ליפשיץ, אני אספר על התפקיד שלו במערך הזה, מיכאל שיושב כאן כדרכם, תודה רבה, הנוער שעובד איתנו, פרופסור רחל אליאור באוניברסיטה העברית, דוקטור דפנה בן שרות מאוניברסיטת תל אביב. ולפני שנתחיל אני אגיד כמה מילים על היצירה. קודם כל נציג את הדבר. בסוכות 2014, סוכות שעבר, הגעתי לבית הנסן וראיתי את הדבר הזה עומד שם, ודייגו ולאה שהסבירו לי את כל המהלך שהם עשו. הסיפור מתחיל בדרך שיורדת לים המלח, שבט הג'הלין שיושבים בין, לא רחוק ממעלה אדומים, תכף יסביר אלון את המיקום המדויק, והם יושבים ממש בתוך עמק שלא רואים אותו דווקא מהכביש, ולאה ודייגו החליטו במהלך מעניין מאוד בעיניי לקחת את הבית הזה, שהוא הבית שבו גרו משפחה מבני השבט, לקנות אותו מבני השבט, ולהעתיק אותו כמו שהוא, לפרק אותו ולקחת אותו אל בית הנסן, אל המקום שבו הם פועלים, בית המצועראים לשעבר, ולהעמיד אותו שם. כמובן, שכחתי וסליחה, יחד עם איתמר מנדלספלור וישעיהו רבינוביץ'. איפה הם? איתמר פה וישעיהו, סליחה. חשוב מאוד. שעשו יחד את כל הפרויקט, יחד עם לאה ודייגו, והם בעצם בנו את הבית הזה כמו שהוא היה במדבר, בבית הנסן, אבל עם שינוי קל, שינוי חשוב אני חושב, הפכו אותו לסוכה. שכאן אנחנו תכף נדון בדבר הזה, אבל המעבר הזה של הבית מבית של משפחה בדואית שחיים שם במקום לסוכה כשרה, אתם רואים יש אפילו קישוט של סוכה בתוכה, ושם הדבר הזה היה במשך חג סוכות שעבר, ומה שקרה לאחר מכן זה שהגענו לשם וחשבנו איך הדבר הזה, מה הדבר הבא שהסוכה הזאת, איפה היא הולכת, לאן היא הולכת לעבור. כי היה ברור שהדבר הזה עובר איזו טרנספורמציה, זה כבר לא הבית הבדואי אלא סוכה.
אבל השלב הבא של הסוכה הזאת היה להפוך אותה ליצירת אומנות, כלומר, כמו להבדיל, אבל באופן קצת דומה לאיך שאומנים משתמשים ב-ready mades, או בחפצים שנמצאים, שמצאו אותם, כמו הראשון שעשה את זה כמובן היה מרסל דושם, ואומנים מהסוג הזה, שלקחו אובייקטים מהמציאות, העבירו אותם לתוך חלל תצוגה, וכמובן המשמעות של האובייקטים האלו השתנתה. המעבר שלהם ממקום למקום משנה להם גם את המשמעות, והמעבר של הסוכה הזאת מבית הנסן למוזיאון ישראל, תהליך מרתק שעבר על הדבר הזה כאן, כי גם להכניס את דבר כזה למוזיאון דורש איזו פרוצדורה, לא לגמרי פשוטה. קבוצת הרכישות של המוזיאון קנו את היצירה, זאת אומרת זה הפך להיות, הסטטוס שלה השתנה מבית של משפחה בדואית לסוכה ליצירת אומנות. ואנחנו נדבר במהלך הערב על הטרנספורמציה, המטמורפוזה הזאת, השינוי הזה שעבר בית מפונקציה מסוימת לפונקציה אחרת, או למשהו שהוא בעל משמעות לגמרי שונה, אם כי הוא נשאר אותו דבר, לא השתנה שום דבר. הבית הזה פורק באופן מדויק לחלוטין, יש פה סרט שמתעד את התהליך של הבנייה שלו. ממש עם המסמר, ואבו סולימן יודע ואישר לנו את זה. אותו מסמר שהיה בעבר במקום הזה, הם לקחו את זה באופן מאוד מדויק, ובנו את זה בככה קפדנות רבה שזה יהיה בדיוק אותו דבר. עכשיו אני רוצה רגע לחזור לאיזושהי, זה התהליך שהאובייקט הזה עבר בשנה האחרונה, מבית במדבר לבית בלב רחביה, בית הנסן זה ממש בלב טלביה, ששימש כסוכה במשך שבוע שבה התכנסו אנשים והיו דיונים, וממש סוכה כשרה וכוללת כמובן דיונים ושאלות שעלו על הפרק, שאלות חברתיות, שאלות פוליטיות, זה היה הפונקציה שלו במשך שבוע. אחר כך המעבר שלו לפה לקובייה הלבנה של מוזיאון ישראל, הוא דרך אגב עלה גיאוגרפית מים המלח עד למוזיאון, זה הרבה מאוד, כן, הרבה מאוד מטרים. עכשיו היצירה הזאת בעיניי משלבת שני מסורות בגדול שקשורות למאה ה-20. אנחנו חוגגים עכשיו 100 שנים להיוולדות המושג ready made. כן, כשמרסל דושאמפ לקח גלגל אופניים או משתנה והפך אותם ליצירת אומנות, זה היה מהפכה גדולה שקרתה ב-1916. היום אנחנו ב-2016. זה דבר אחד. בדרך היו כל מיני התפתחויות שקשורות לחפץ, מה שנקרא found object, ארטה פוברה, אומנים בשנות ה-60 וה-70 שיצרו מתוך חפצים שהם מצאו ברחוב, יצרו בתים, אומן בשם מריו מרץ שיצר בתים מחלקי גרוטאות שהוא מצא. זאת אומרת, המציאות מצאה את עצמה בתוך האומנות או בתוך המוזיאון. זאת אומרת, העולם בחוץ, העולם שבדרך כלל במאה ה-19 בטח היה מחוץ למוזיאון, מצא את עצמו בתוך המוזיאון, וכמובן המשמעויות של הדברים השתנו, ואין לנו עכשיו את הזמן לדון בכל המשמעויות האלו. אבל גם הדבר הזה הוא סוג של לקיחה של מציאות מסוימת, הכנסה לתוך התיבה הזאת של מוזיאון ישראל, וכמובן המשמעות שלו משתנה בהתאם. הדבר השני, ציר אחר שאפשר לדבר עליו בהקשר הזה, הוא האמנות האקטיביסטית הפוליטית, שגם היא יש לה היסטוריה של הרבה מאוד שנים, אבל לא רחוק מפה, מוצגת תערוכה של אומנות גרמנית מראשית המאה ה-20, משנות ה-20, 30, 40, שנעשתה ברובה תוך התנגדות קשה למשטר, וברור שלאחר מכן חלק מהיצירות האלו הוצאו מהתערוכה הגרמנית והועברו לתערוכה של האומנות המנוונת, וזה דיון שלם של מה בדיוק ההגדרות של הדברים האלו. לצערנו אנחנו היום גם נמצאים באיזו סערה סביב שאלות של האם אומנות צריכה להיות קשורה לנאמנות, ולא ניכנס לעניין הזה עכשיו, אלא אם כן אחר כך ניכנס לזה. אבל כאן העבודה הזאת בעיניי היא גם עבודה בעלת ערך פוליטי, בעלת ערך של מסר חברתי, והמסר, כמו שאני מבין אותו, הוא שאנחנו צריכים להסתכל על המציאות של החיים של הבדואים, שגרים בערך רבע שעה מאיתנו, ולראות אותם
לא רק לנסוע ולחלוף לידם בדרך לים המלח, אלא באמת להכיר ולראות איך האנשים האלו חיים. חלק מהמעשה הזה, שבעיניי הוא מעשה מוסרי, הוא מעשה הומניסטי, היה להביא את פיסת מציאות הזאת לתודעה של הציבור שמגיע למוזיאון, ובמובן הזה השילוב הזה בין מסורת ה-ready-made לאומנות אקטיביסטית, פוליטית, שרוצה לשים מראה אל מול החברה, להראות לחברה עוולות, להראות לחברה דברים שהם קורים מחוץ לבועה שאנחנו חיים בה, ושנכיר אותם ושנבין אותם, שיש מציאות שהיא שונה מהמציאות שאנחנו חיים אותה יום יום. זה מה שאני חושב שעשיתם כאן, ובמובן הזה זאת עבודה שיש בה מימד הומניסטי, מוסרי, פוליטי, של אקטיביזם, ובמובן הזה המעבר שלה למוזיאון הופך את זה ליותר מזה, ממה שזה היה אפילו בבית הנסן, לדעתי. זאת אומרת, המעבר של זה מסוכה, דרך המשמעויות היהודיות שרחל אליאור תדון בהם, אל המוזיאון כיצירת אומנות, מביאה לזה ערך מוסף כזה. ובמוזיאון גם יש לנו יצירות, גם בתצוגת הקבע של אומנות הישראלית, שקשורות לאקטיביזם פוליטי, אפילו כמו הציור המרכזי של התצוגה, לעזרת הימאים של נפתלי בזם, ציורים של רות שלוס, שפשוט רצו לקחת את המציאות הפחות נעימה לעין, ולהציב אותה בפני הצופים. אז אני אסיים את ההקדמה קצת ארוכה שלי כאן, ואנחנו נעבור לאדריכל אלון כהן ליפשיץ, שהוא חבר בעמותת במקום, מתכננים למען... במקום, סליחה. מתכננים למען זכויות תכנון, ואלון עובד עם שבט הג'הלין, בכל מיני אספקטים, בעיקר להגן עליהם, על אורך החיים שלהם, באופן של גם בהקשרים אדריכליים וגם מול הרשויות, ואני חושב שיהיה לנו מאוד חשוב ומעניין לשמוע את העובדות שאלון מצוי בהם. אתם גם קיבלתם מפות, אני לא יודע אם לקחתם כולכם, יש פה מי שרוצה, יש פה גם מפות ותיאורים שאלון ידבר עליהם עכשיו, אז בבקשה. יחד עם אבו סלימאן ואבו ג'מאל ואחרים, שומעים? אוקיי. אני שמח להיות כאן עם אבו ג'מאל ואבו סלימאן ואחרים, ולדבר על דברים שהם כמעט על פי רוב נעלמים מהעין של רוב הציבור הישראלי, דברים קשים מאוד שאפילו קוראים במובן מסוים בשמו, ואני חושב שהם מסתכלים על המבנה הזה, בעיניי הוא מסמן של הרבה מאוד דברים, הוא מסמן של חשש, של פחד מהריסה, הוא מסמן הראיות, הוא מסמן מצוקה, ואני רוצה לנסות ולדבר איתכם על כל המרכיבים האלה שמייצרים את התחושות האלה, שבעצם למעשה מונעים מהדבר הזה כמעט להיעלם. כי אין כאן באמת בחירה אמיתית לבנות את הדברים האלה כמו שהם. זאת איזושהי ברירה, או כמעט אי ברירה, שלמעשה לא מאפשרת סיטואציה אחרת. עכשיו, אם נדבר קצת על הג'הלין, אבל לא רק הג'הלין, היו עוד שבטים אחרים, בעצם איך הם הגיעו לכאן. אז חשוב להבין שהם למעשה פליטים, כלומר, הם היו לפני 48 באזור הנגב, באזור תל ערד, וגורשו על ידי ישראל, באיומים, וניסו למצוא את עצמם בכל מיני מקומות בתוך הגדה המערבית, חלק עברו לירדן, ולמעשה הם חנו, כמו למעשה הבית הזה, הוא לא נבנה על אדמות של התושבים, של הג'הלין, שבעצם האדמות שלהם נמצאות עדיין בתוך ישראל, והם בעצם השתמשו באדמות של תושבי הנטה, שאפשרו להם את החנייה הזאת. עכשיו, חנייה זה אומר שבעצם גם מבחינה תושבי הנטה יש פה איזשהו סממן של ארעיות. והקשר הזה
מגיע הרבה מאוד כמובן מהמדיניות של ישראל, שכבשה את הגדה המערבית אחרי 67, והתחילה לאט לאט, יחד עם כל האינטרסים שנוצרו אצלה בקשר לגדה המערבית, לצמצם את אורח החיים של התושבים האלה. בין אם זה 1,000,000 דונם של שטחי אש, שמנעו את האפשרות של התושבים האלה להשתמש באדמות מרעה, בין אם זה שמורות טבע חדשות שהוגדרו וצמצמו גם הם את מקורות המים ואת אזורי המרעה, בין אם זה התנחלויות שקמו, למשל אם ניקח את מעלה אדומים, במקום שמעלה אדומים הוקמה, היו הרבה מאוד מבני שבט הג'עלין, שהם חיו שם כבדואים, אבל ישראל במידה רבה התעלמה מהם. בשנים מאוחרות יותר, מה שישראל עשתה זה, כשהיה רצון להרחיב את מעלה אדומים, שני אזורים שנקראים 06 ו-07, זאת אומרת שכבר היו 1, 2, 3, 4, 5 קודם, אבל עדיין היה רצון להרחיב, אז הפתרון שישראל הציע זה לקחת את כל בני שבט הג'עלין, סלמת במקרה זה, תת שבט של הג'עלין, ולדחוק אותם אל תוך כפר, שהוא בעצם לא כפר, אלא הוא נמצא במקום סמי אורבני, נקרא אל-ג'בל, ערב אל-ג'עלין, שנמצא בסמוך מאוד אל-עזריה, נמצא בסמוך עוד יותר לאתר פינוי פסולת, שירושלים וההתנחלויות והעיירות מסביב לא משתמשות בו, והחליטה שזה בעצם המקום עבור התושבים האלה, שהם למעשה, כל אחד מהם, קיבל איזשהו מגרש, לא גדול מדי, והיה אמור בעצם למצות את החיים שלו שם. התפיסה של ישראל הייתה, אוקיי, התושבים האלה בעצם חיים באיזשהם מקומות שהם לא מחוברים לתשתיות, הם לא יכולים לבנות באופן חוקי, אנחנו נמצא להם את הפתרון, אנחנו נציע להם מגרשים, ואנחנו נציע להם חיבור לתשתיות, ונאפשר להם לבנות מבני ציבור, וכך קרה. אבל הפתרון הזה הוא פתרון מאוד בעייתי, כי אחד הדברים המהותיים שנשכחו בסיפור הזה, זה שהתושבים הם מתפרנסים מראייה, ויכול להיות שיהיו כאלה באמת שירצו לשנות את אופי החיים שלהם, אבל זה לא דבר שצריך לעשות במהלך כל כך כפוי. אני רוצה, אם תסתכלו על המפות, יש פה הרבה מאוד מפות, אז זאת בעצם המפה שמראה את התוכנית של אל-ג'בל בצד שמאל למטה. יש שם בעצם איזה מין חלוקה, בעיניי זה יותר דומה לאיזה סוג של התנחלות מאשר באמת לכפר בדואי, כפר שיכול לאפשר את החיים של הבדואים. יש שם התעלמות מוחלטת מהמרכיבים של התרבות שלהם, הצפיפות שנוצרה שם היא לא צפיפות שמאפשרת להם באמת להתקיים, ובאמת רבים מהם שלא יכלו להתקיים, מצאו את עצמם שוב ושוטטים במדבר עם העדרים, כי זה לא מקום שאפשר לגדל בו עדרים, ועדיין נמצאים תחת כל האיומים האלה של הריסות ואיומי גירוש. עכשיו, המדיניות של ישראל, וכאן יש שתי המפות מעל בעצם מדברות על זה, כל מה שישראל מציעה עבור כל הקהילות האלה, ואנחנו מדברים על משהו כמו 150 קהילות שנמצאות בשטח C, שהוא תחת השליטה של ישראל, הרעיון של ישראל הוא בעצם לרכז אותם בכל מיני מקומות, מבחינתם כמה שיותר קרוב לשטחי A ו-B, שנמצאים תחת השליטה של הרשות הפלסטינית. בעצם הרעיון הוא ממש לנקות את השטח מכל הקהילות האלה. והם מציעים להם כל מיני תוכניות מופרכות לחלוטין. למשל, למעלה אנחנו רואים איזושהי תוכנית שהיא בעצם למעשה מיועדת ל2,000 משפחות מכל מיני שבטים. גם ג'עלין שנמצאים באזור של ים המלח, גם רשיידה שנמצאים במקום, גם קעבנה שנמצאים במקומות אחרים, ופשוט לנסות ולדחוס את כולם לכל מיני מגרשים כאלה של חצי דונם. זה פתרון שהוא לא אפשרי. אני רוצה רגע לחזור, למשל אפשר פה לראות מצד ימין את התמונה של היד, זה היד של אבו פייסל, שהוא בן שבט הרשיידה, והוא מצביע על הבית שלו, והוא רואה שבעצם הבית שלו, כמו שהוא קיים כרגע, בתוך התוכנית הזאת שישראל מכינה, הוא לא יכול להתקיים, אפילו שהוא כבר קיים שם. זאת אומרת, התוכניות גם שהם מכינים, אז זה למעשה רומסות את כל מה שקיים ומתעלמות ממנו לחלוטין. עכשיו, אני רוצה רגע להפוך דף ולהסתכל מצד שמאל.
קשה מאוד לראות את זה, אבל יש פה את התוכנית שהפעם הראשונה שכל האזור הזה של ישראל, פלסטין, הגדה המערבית, תוכנן היה בתקופת המנדט הבריטי. יש פה איזו תוכנית שנקראת RJ5, ויש שם איזשהו קטע מאוד מעניין, שלא מופיע בהרבה מאוד מקומות. יש שם איזשהו אזור, שנקרא Judean Desert Zone. זאת אומרת, בעצם זה אזור מדברי, מדבר יהודה, שלא נקבעו בו בכלל הגדרות של מה אפשר לעשות שם. זאת אומרת, יש שם בתוכנית אזורים של חקלאות שמגדירים מה אפשר לבנות בהם, מה אי אפשר, יש אזורים של פיתוח, יש אזורים של שמורות טבע, אבל כאן האזור נשארה רצועה מאוד מאוד רחבה וארוכה, שהיא מתחילה פחות או יותר מהאזור של הג'עלין היו באזור תל ערד, עד מעל מצפון ליריחו, שזה בעצם איזשהו אזור אם קשה לראות את זה כמובן מהמפות האלה, אבל כשרואים את המסמכים המקוריים, רואים שלמעשה רשום שמה, ערב אל-ג'עלין, סריה, כעבנה, זאת אומרת, הייתה ידיעה ברורה שבמקום הזה חיות משפחות בדואיות, חיים שבטים בדואים, ולבריטים עצמם, אז, לפני 70 שנה, לא היה שום רצון לעצר את הצעדים שלהם. הם לא כתבו מה אפשר לעשות ומה אי אפשר לעשות, אבל למעשה הם הבינו שיש שם חיים, והם הבינו שזה חיים שאי אפשר להטיל להם מגבלות של תוכנית, אלא לאפשר להם להשתמש בכל המרחב הזה כמו שהוא, כמו שהם משתמשים בו. והניסיון שלנו כעמותה היא לנסות להחזיר את המצב הזה לקדמותו באיזשהו אופן, כלומר לנסות ולאפשר הגנה של התושבים האלה, של כל השבטים, של כל עשרות הקהילות האלה, להמשיך את אורח החיים שלהם, ואלה שרוצים את השינויים, יוכלו לייצר את השינויים האלה, אבל בזמן שלהם. תודה רבה, אלון. אני חושב שזה נתן לנו תמונה, ככה בצורה מתומצתת, אבל די ברורה של המצב בשטח. של אותם אנשים שחיים במקומות האלה, ואני חושב שהם מקבלים הצהרות באות מכל מיני כיוונים, מהצבא, מהמתנחלים, מהרשות, המציאות היא לא פשוטה שם, ואני חושב שאנחנו נלך מהמציאות הזאת ונתקדם הלאה, אבל לפני שנעבור לרחל אליאור ולדפנה, הייתי מאוד רוצה שאבו סולימן ייתן לנו את הצד שלו, כי התהליך הזה, חשוב לומר שהתהליך שעברו האומנים פה היה בשיתוף פעולה מאוד מאוד הדוק עם השבט. זה מאוד חשוב לומר, כי גם נאמרו דברים אחרים שלא היו נכונים, בעיתונים שונים שלא נזכיר את שמם, אבל אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב לנו לומר, שכל העסק הזה נעשה יחד עם השבט ויחד עם הנציגים, והייתי מאוד שמח לשמוע איך אתה רואה את זה, אבו סולימן, את כל התהליך הזה עד שראית את זה היום, לפני חצי שעה. ערב טוב לכולם. أنا بشكر جميع الحضور اللي اجوا الأصدقاء اللي كانوا مع الجاهلين اللي بنعرفهم والشخصيات الموجودة اللي أنا ما بنعرفهم وبرحب فيهم وأهلا وسهلا فيهم جميعا. ערב טוב לכולם. ערב טוב לכולם. שומעים? ערב טוב לכולם. אני רוצה להודות לכל אנשים שטרחו והגיעו לכאן, אוקיי, ולראות את המוצג שמוצג בפניכם. أنا أبو سليمان رئيس جمعية بدو القدس التعاونية البدو الموجودين شرقي القدس حتى أريحة. הוא מציג את עצמו, אבו סלימאן, הוא رئيس جمعية بدو القدس. הראש של העמותה של הבדואים של ירושלים, של כל אזור ירושלים. أنا بدي أعطي نبذة بسيطة عن بدو الجهلين من منطقة بئر سبع لهذا التاريخ من 48 לעם الحالي 2016. אתן בקצרה ההיסטוריה של הבדואים מ-1948 عاد היום. بعد ما طلعنا من 48 توجهنا احنا عشيرة الجهالين للضفة الغربية، وكانت الضفة الغربية تحت الحكومة الأردنية، تحت سيطرة المملكة الأردنية الهاشمية في ذلك الوقت.
אחרי המלחמה של 1948 הם עברו לגדה המערבית שהייתה תחת המנדט הבריטי. اليردانية. طبعا احنا كبدو جهلين رفضنا نسكن في مخيمات كبقية اللاجئين الفلسطينيين اللي سكنوا في الضفة الغربية. הם סירבו לחיות בתוך מחנות פליטים כמו השאר. لثلاثة أسباب. السبب الأول إن كنا متأملين، طبعا مش أنا، السيادي وأجدادي كانوا متأملين بالعودة السريعة إنهم يرجعوا لأرضهم ولبلادهم. السبب الثاني للحفاظ على العادات والتقاليد البدوية، لأن احنا بنحب نعيش في خيام وفي مساكن متقاربة وقبائل متقاربة. السبب الثالث إن نعتمد على الثروة الحيوانية ولا نستطيع الاقتراب من القرى والمدن. הסירוב נבע משלוש סיבות. הסיבה האחת שהייתה להם תקווה מאוד עמוקה שאחרי למעשה שהם עזבו את המקום המקורי שלהם יחזרו אחרי כמה זמן. הסיבה השנייה שהם למעשה מאוד קיוו. السبب الثاني إن الحفاظ على العادات والتقاليد البدوية. לשמור על המנהגים שלהם. והסיבה השלישית שלמעשה המקום שאליו הם הועברו לא התאים לאורח החיים שלהם, כי הם למעשה מתקיימים מרעייה. طبعا كان أكبر تواجد إن في الضفة الغربية زمن الحكومة الأردنية في منطقة القدس الشرقية، والسبب كان إن قربنا من الأسواق، أكبر سوق للثروة الحيوانية كان في القدس، قربنا لمنتجات الألبان نبيعها في القرى العربية القدس والقرى المحيطة بالقدس. למעשה הסיבה שהם התרכזו במזרח ירושלים זה הסיבה שהם היו מאוד קרובים לשווקים, למשל השוק של בעלי חיים שהגדול ביותר שהיה ממוקם במזרח ירושלים, אוקיי, וכל התוצר האורגני שלהם הוא נמכר, אוקיי, באוכלוסייה למשל במזרח ירושלים. الحكومة الأردنية كانت تساعد البدو في كل الظروف، كانت يعني في فصل الشتاء تساعدهم، تأمنهم، تنقلهم إلى مناطق آمنة، في تزودهم بالأعلاف والمواد الغذائية، كانت تقدم الخدمات بشكل جيد كأنهم أبناء مدن. הממשלה הירדנית עזרה להם בצורה מאוד טבעית להתקיים, זאת אומרת באזורים ההם, וזה עזר להם לשמור על הצביון שלהם. بعد احتلال الضفة الغربية من قبل إسرائيل في 67 بدأت المشاكل تحصل عندنا كتجمعات بدوية من قبل الحكومة الإسرائيلية طبعا. הבעיה התחילה בשנת 1967 והכיבוש של ישראל לגדה המערבית, אז התחילו באמת לצוץ הבעיות המרכזיות. سبب أول إن حكوا عن المناطق اللي احنا نتواجد فيها هي محميات طبيعية. السبب الثاني إن مناطق عسكرية. فهذه الأسباب كانت ضايقتنا وأثرت علينا بشكل كبير. ومن שתי סיבות. הסיבה הראשונה שלמעשה הממסד הישראלי הסתכל על המקומות שהם גרים בהם כמקומות של משמורות טבע. הסיבה השנייה مناطق عسكرية. אזורים צבאיים מוגדרים. وبدوا في هاي الحالة يرحلوا البدو ويضغطوا عليهم جهة القرى الفلسطينية ويرحلوهم بالقوة. בדיוק בנקודה הזאת התחילו להפעיל עליהם לחצים, זאת אומרת הממשל הישראלי התחיל להפעיל לחצים על האוכלוסייה הבדואית ולהדחיק אותם שיהיו קרובים יותר לפלסטינים. طبعا انتم بتشوفوا اللي بينزل على البحر الميت من معالي ادومين بيشوفهم بتجمعوا في مخيمات من الصفيح والزينكو شبيهه بالخيمه هاي، صار كل 40-50 عائله عباره عن مخيم بدون بنى تحتيه، لا ماء لا كهرباء لا مدارس لا رياض اطفال، ممنوعين، صار مخيمات من الصفيح بدون اي بنى تحتيه. הרי שאתם יורדים לכיוון של ים המלח ואתם מתבוננים ימינה ושמאלה, אתם יכולים להבחין למעשה בסוכות כאלה או אוהלים כאלה, אבל אם באמת נתבונן בצורה טובה יותר נוכל לראות שהם למעשה לא מבוססים על תשתיות שיכולים באמת לספק אותם כתושבים. طبعا هذا مش اختيار البدو، هذا ضغط من الحكومة الإسرائيلية. البدو يرفضوا هذا الطبع وهذا
أثر على وضعهم الاقتصادي وعلى ثقافتهم وعاداتهم. הם לא עושים את זה מתוך בחירה, אלא מאי בחירה, שלמעשה הממסד הישראלי הכריח אותם, אוקיי, להיות שם, מודחקים בצורה מסוימת, וזה מנוגד למנהגים שלהם. بعد اتفاقيات أوسلو بين السلطة الفلسطينية وبين الحكومة الإسرائيلية أصبحنا إحنا كبدو متواجدين في المنطقة سي، جميع التجمعات البدوية متواجدة في المنطقة سي. אחרי הסכמי אוסלו, כמובן בין הרשות הפלסטינית ובין ישראל, הם הוגדרו במקום אחד וזה נקרא שטח C. احنا مواطنين فلسطينيين ونحمل الهوية الفلسطينية، لكن السلطة لا تستطيع تقديم خدمات، احنا موجودين تحت الاحتلال الإسرائيلي كامل مواطنين، يعني احنا ضايعين بين الطرفين، لا هذا مقدم خدمات ولا هذا قادر يقدم خدمات. נמצאים במצב מאוד בעייתי. מצד אחד הם אזרחים פלסטינים לכל דבר, יש להם זהות פלסטינית לכל דבר, אבל הרשות הפלסטינית לא יכולה לתת להם שירותים, אוקיי? סוציאליים, מכיוון שהם נמצאים בשטח C, זאת אומרת תחת הכיבוש הישראלי. هذا الشيء أثر علينا بشكل كبير جدا، وقامت الحكومة الإسرائيلية خلال هاي الفترة بإعطاء أوامر وقف بناء وأوامر هدم لكل التجمعات البدوية الموجودة في منطقة شرق القدس. המצב הבעייתי הזה הוליד למצבים שלמעשה הממשל הרס כמה בתים לא חוקיים. طبعا أوامر هدم وترحيل على أساس أنهم يرحلون داخل القرى الفلسطينية. כולל צווי הריסה והגירה, זאת אומרת נידוי, פינוי. طبعا احنا بدو لا نملك أراضي، لا داخل حتى الأراضي في الخارج ليست ملكا لنا، هي ملك سواء للدولة أو للقرويين الفلسطينيين الفلاحين الفلسطينيين، هم يرغبوا بترحيلنا من هذه المناطق إلى قرى فلسطينية. طبعا القرى الفلسطينية لا تستقبلنا لأن ما حدا بيسمعنا تيجي تسكن على أراضي. זה כמובן יצר מצב מאוד בעייתי, שמכיוון שלפי התפיסה שלהם, האדמה הזאת היא גם לא שלהם, הממשל רוצה פשוט לספח אותם או להעביר אותם או להעתיק אותם, אוקיי, לכפרים שהם פלסטינים, והכפרים הפלסטינים האלה לא תמיד יש להם גם את הרצון לקלוט אותם. طبعا احنا كل القضايا هاي الأوامر الهدم والترحيل توجهنا للمحامي شلومو لقر موجود معنا وهو بيشتغل معنا من قرابة 20 سنة وهو بيتابع هاي الأمور مع المؤسسات المنظمات الدولية بيساعدوا معنا وواقفين معنا وكل الأمور هاي في المحكمة الإسرائيلية وفي النهاية بنقدر نستفيد من وجود المحامي شلومو لقر في هاي الأمور. נמצא איתנו כאן עורך דין שלמה לגר, שהוא מאוד תומך ומאוד עוזר, יותר מ-20 שנה, מלווה את כל מה שקורה ביישובים האלה, ונותן את המענה המקצועי. طبعا احنا تعاوننا مع مؤسسات ومن ضمنها الأمكم من أجل إيجاد تخطيط قرى للبدو، احنا البدو مش حابين نضل عايشين بخيام بهذا الشكل، احنا بدنا نتقدم بدنا نتطور ونبني شيء مناسب، لكن الحكومة الإسرائيلية بتمنعنا، احنا قمنا مع بإمكان بتخطيط قرى تلائم طبيعتنا وثقافتنا وعادتنا. גם להם יש רצון עז לא להמשיך לגור באוהלים כמו האוהלים האלה, יש להם באמת רצון לחיות בבתים נורמליים בכל דבר, אבל כמובן הממשל מאוד מקשה. אז בעזרת העמותה, במקום, הם מקבלים את הייעוץ הזה או העזרה הזאת. احنا بدنا نبني قرى تحافظ على ثقافتنا وعادتنا وتقاليدنا كبدو، ما بدنا قرى زي ما بتسوي الإدارة المدنية بدها تحطنا بالجبل بدها تحطنا في النويعمة وتبني لنا فيلا، هذا قضاء علينا كبدو. עוד פעם הם רוצים לחיות בבתים נורמליים לכל דבר, אוקיי? ולא בבתים שלמעשה כמו הבתים האלה, שהם יכולים לחסל במובן מסוים את המסורת שלהם, המסורת הבדואית שלהם. البنى اللي بنوا
כן, תגיד אתה יותר... אני אסביר כמה מילים, בסדר גמור, אבל אני לא מחליט מי מדבר, שלמה. בעצם מה שאבו סלימאן אמר, שהם לא מעדיפים לגור במבנים כאלה, אלא מבנים שיגנו עליהם מפני פגעי מזג האוויר, יאפשרו להם חיים יותר נוחים, ולא בתוך הרעיונות שישראל מנסה לייצר עבורם, שלמעשה יחסלו באופן מהותי את אופי החיים שלהם ואת היכולת שלהם להמשיך להתפרנס. احنا بعدين هذه الامور موجوده حاليا في المحكمه سواء الاداره المدنيه الاسرائيليه بتحاول ترحيلنا ووضعنا في قرى هذا مرفوض نهائي منا كتجمعات بدويه والمحامي شلون لقى بيشتغل على هذا الموضوع احنا بدنا نسوي قرى اللي تناسب وضعنا ومعيشتنا. הם מסרבים להיות במקום אחר, נניח בשאר כפרים פלסטינים, הם רוצים להישאר במקום שלהם, אוקיי, אבל הם בצורה יותר מאורגנת. يعني اللي בנقدر نتزود بالماء بالكهرباء نقدر نبني مدارس رياض أطفال لأولادنا. שהם יכולים להמשיך לחיות במקומות האלה, עם כל השירותים של נניח גנים, בתי ספר, תשתיות למים, וכל הדברים האלה. قبل فترة برابط العام اتصل بي ألون قال لي في لي أصدقاء مهتمين بدهم يسوي شيء يعني في الآثار في المتحف في الأمور هاي آثار تاريخية يعني فنانين مجموعة من الفنانين وبدهم يزوروك ويشوفوا الخيمة البدوية والأمور هاي. לפני שנה קיבל שיחת טלפון מאלון, ואלון בא והציע לו, שלמעשה אמר לו שישנה קבוצה של אמנים שהיא מאוד מעוניינת לעשות, לבוא, לראות ולעשות מוצג אומנות שיוצג במוזיאון. طبعا تعرفنا على دييغو وعلى ليا زارونا في الموقع في الخان الأحمر على طريق القدس وشافوا الخيمة وقالوا احنا معنيين في شرائها منكم أساس نحطها في عيد العرش الإسرائيلي نبنيها. אז קבוצה של אמנים הגיעו לח'אן אל-אחמר, זה השם של המקום, וביקשו לקנות את האוהל ולהציגו במוזיאון. طبعا أخذوا رأينا وشاورونا في كل الأمور هاي وإحنا كنا موافقين وكنا بالعكس مبسوطين، كنا حتى الجمهور الإسرائيلي يقدر ويعرف كيف الحياة البدوية وكيف العيشة البدوية. כמובן שאנחנו שמחנו למיזם, מאוד חשוב לנו שהציבור בישראל יכיר את המצוקה שלנו ויראה איך אנחנו חיים. واحنا طبعا بنشكر كل اللي حضروا اليوم وشافوا الوضع وندعوهم لزيارتنا في التجمعات البدوية، يزورونا كمان على الطبيعة، أهلا وسهلا فيهم بكل وقت. אנחנו מאוד שמחים שהגעתם הנה, אנחנו מזמינים אתכם, תורנו לבוא למקומות שאנחנו חיים בהם ולראות איך אנחנו חיים. شكرا لكم يعطيكم الله. אנחנו נוכל לעשות את זה אחר כך בסוף, את המילים שלך, תודה. אני פשוט רוצה, קודם כל תודה רבה, אבו סולימאן, זה היה מאוד חשוב, לקח קצת יותר זמן בגלל התרגום, אבל מאוד חשוב היה לנו גם שאבו סולימאן ידבר לא בעברית אלא בערבית. ואנחנו קיבלנו עכשיו סקירה ממש ממשית של המציאות הזאת. ואתם יודעים, אנחנו במוזיאון, המוזיאון תמיד עוסק, לפעמים המוזיאון עוסק בחלום, בסוריאליזם, בנופים, בכל מיני דברים שהם לא קשורים למציאות עצמה, ופה אנחנו ממש בתוך המציאות. אני חושב שחשוב גם שהמוזיאון יכניס לתוכו את המציאות הזאת, כמה שהיא לא נעימה ולא פשוטה. אבל הייתי רוצה לעבור ולהציג את פרופסור רחל אליאור מהאוניברסיטה העברית, מהחוג למחשבת ישראל, ורחל אליאור תדבר, אני מפנה אלייך את השאלה, על ההקשר היהודי של הסוכה. הסוכה היא לא רק חג שיש בו חופש של 7 ימים, אלא היא חג שיש בו, מכנס בתוכו ערכים, שקשורים לזיכרון העתיק של העם היהודי שנודד במדבר, וה7 ימים האלה אמורים להזכיר לנו את המצב שלנו במדבר, ולא רק להזכיר לנו את זה ברמה שאנחנו נחגוג ונשב ונאכל בסוכה, אלא גם אני חושב, ואני מאמין שזה קשור גם לערכים שנמצאים בתוך היהדות, ערכים הומניסטיים שקשורים לקבלת האחר,
להבנת הסבל של האחר, להבנת המקום שהוא פחות נוח מהיום יום שלנו. הישיבה בסוכה היא בטח לא מאוד נוחה, ואני מעביר לרחל את רשות הדיבור בהקשר הזה. תודה. תודה רבה. ב-1800 אדם הצליח להגיע לירח, המיקרופון פועל אני אומרת תמיד, אדם הצליח להגיע לירח, אבל מיקרופון שפועל מיד זה עוד לא הצליח. לאט לאט. בשנת 1882, כשהעם היהודי החל לחזור לארצו, במה שנקרא הבילויים, העלייה הראשונה, הוא חזר לכאן בכוחה של סיסמה שהוא האמין שהיא אמיתית לחלוטין. עם ללא ארץ חוזר לארץ ללא עם. החלק הראשון היה נכון לגמרי. היהודים היו עם ללא ארץ שהתפלל דבר יום ביומו לחזור לארצו. הם היו בהחלט עם ללא ארץ, אבל הארץ מצידה לא הייתה ארץ ללא עם. קודם כל אין ארצות ריקות, אין דבר כזה. רק אנחנו לא ידענו את זה. אנחנו חזרנו לארץ התנ"ך, לארץ תהילים, לארץ הקודש, לארץ ציון וירושלים. אבל באותם 2000 שנה שאנחנו היינו בגלות, הארץ הייתה מלאה יושבים ונוודים. בנקודה הזו חשובה. הבדואים הגיעו לארץ מהמאה השמינית לספירה, בעקבות הכיבוש המוסלמי. הם באו בגלים של נוודים שהלכו בעקבות המרעה ובעקבות המים. הם התיישבו בצורה מסודרת מבחינתם, ברצועות מדרום לצפון, כאשר כל שבט יודע היטב איפה החלק שלו למנוחה ואיפה החלק שלו למרעה. מבחינת הבדואים, המילה דרך אגב נגזרת מהמילה הערבית למדבר. בדואי זה איש מדבר. מבחינת הבדואים לא היו גבולות פוליטיים, הם לא עניינו אותם. הם נדדו בעקבות המרעה ובעקבות המים, והם מצאו אזורים שבהם הם הקימו את האוהלים או את הסוכות בתקופות שיש פחות מרעה או שמזג האוויר משתנה וכן הלאה. הדבר שחשוב מבחינתי להדגיש זה שמאז ומעולם היה מתח בין יושבי העיר לבין הנוודים. אנחנו כולנו מכירים בין במובלע ובין במפורש את העובדה שאנחנו התחלנו את ההיסטוריה היהודית מנדודים ומנוודות. אבל אני רוצה להזכיר לכם מי היה הנווד הראשון. קין, שאלוהים קילל אותו אחרי רצח הבל, נאמר לו נע ונד תהיה בארץ, כי ארורה האדמה בשבילך. כלומר העונש שהוטל על קין, רוצח אחיו, היה שהוא לעולם לא יוכל לשבת במקום אחד, הוא יהיה נע ונד בכל המרחב. אבל מה ששוכחים לציין, שקין היה האדם שבנה את העיר הראשונה. לכל האדריכלים שיושבים כאן, דעו לכם שקין היה האדריכל הראשון. ומדוע קין בנה עיר? משום שנולד לו בן ושמו חנוך, והוא רצה להבטיח מחסה קבוע לבנו בדיוק מאותה סיבה, שכל אחד מאיתנו שמקים משפחה רואה את זה כקשור בבניין של בית. בית יכול להיות דירת חדר, ובית יכול להיות גם סוכה או אוהל. ההבדל בין בית לסוכה, וזה לא אוהל אלא זו סוכה, וההקשר של כל הדיון התחיל מזה שמעמותה, סלמנקה, בית הנסן, חשבו מה המשמעות של סוכה בזמננו ובמקומנו. איך נדון בשאלה כאשר התבקשנו להכין סוכה במתחם בית הנסן, מהי סוכה? עם מה אנחנו רוצים לנהל דיאלוג? האם עם המסורת היהודית בהכרח? לא רק. אולי עם השאלה מי מאיתנו הם יושבי סוכות היום, כאן ועכשיו. בכל העולם ולא רק אצלנו יש פליטים ויש נוודים. יש עקורים ויש אנשים שנעקרו מארצם. ואל תשבו מטיילים לפליטים. מטייל זה מי שיש לו בית ויוצא ממנו וחוזר אליו מתוך ידיעה שביתו ממתין לו.
שנעקר ממקומו ויוצא לנוד שלא על פי בחירתו. פליטים, עקורים, וכל המילים הנרדפות בעניין הזה, שכאמור ראשיתו בקין, אלה אנשים שמחפשים מנוח לכף רגלם. בדרך כלל יושבי הקבע אינם חפצים להעניק להם מרחב של מנוח לכף רגלם. הכהנים שכתבו את המקרא השכילו להבין את המתח העצום בין בעלי הקרקעות לבין הנוודים. לכן הם הקדימו ואמרו בשם אלוהים בספר ויקרא, והארץ לא תימכר לצמיתות. אין בעלות על הארץ. והארץ לא תימכר לצמיתות, כי לי הארץ, כך אומר אלוהים, כי גרים ותושבים כולכם, אתם עמדי. כלומר, הכהונה ברוב חוכמה היטיבה להבין את הקסם הארסי שבבעלות ובהשתלטות ובגבולות וכן הלאה, והיא התריסה כנגדו. והיא אמרה, הארץ שייכת לאלוהים ולא לבני האדם. רק על תנאי אתם אצלי תושבים. רק כאשר אתם תעמדו באמות המוסר הגבוהות שאני קבעתי, כך אומר אלוהים בפיו של משה, אתם חייבים, ותדעו לכם שהמצווה ואהבתם את הגר. גר זה מי שאין לו נחלה בארץ. גר הוא פליט, גר הוא מי שאין לו אחוזה. אתם חייבים לזכור את אהבת הגר, היתום והאלמנה, כל אחת מהקבוצות שאין להם אדמה, שאין להם מקור קבוע של הכנסה ופרנסה. אני רוצה שתחשבו רגע על הניגוד שבין אחיזה ושמיטה. זה לאחוז, זה לשמוט, אוקיי? לאחוז, אחוזה, כל דבר, כן? לאחוז זה כל דבר שאתה חושב שהוא שלך, אחוזתך, בעלותך, ביתך, אדמתך. אבל מי שמך בכלל? אלוהים אומר, כי לי הארץ. לכן חג הסוכות כולו מבוסס על רעיון השמיטה. אתה שומט את הבעלות שלך על ביתך למשך 7 ימים. אתה זוכר שהיית נווד במדבר. אלוהים מזכיר לבני ישראל שהם חייבים כל שנה לשבת 7 ימים בחג הסוכות בחודש השביעי, גם אם זה מאוד לא נוח. הרבה פעמים הגשם מתחיל וקר ורוח, כי תזכרו שהייתם נוודים במדבר. כי תזכרו שאני אדוני אלוהיכם שחררתי אתכם מבית עבדים מארץ מצרים. אבל גם תזכרו, זה אני שהולכתי אתכם במדבר 40 שנה. תזכרו כמה חשוב להיות נווד, פליט, חסר בית, מי שאין לו שום יסוד תשתיתי, יסודי, שהוא מושתת עליו, שהוא מיוסד עליו, שהוא בעלים שלו. 40 שנה התאמנו בלהיות פליטים ועבדים, אבל כמובן ליבנו גס בפליטים של היום. אנחנו מאוד כהי רגש לכל אלה שמתדפקים על דלתותינו, למרות שאנחנו התבקשנו להתאמן כל שנה בלהיות 7 ימים פליטים חסרי בית. זה המשמעות של חג הסוכות. המשמעות הראשונית של חג הסוכות זה לזכור שהייתם נוודים והייתם פליטים ולא היה קל, ו40 שנה זה הרבה מאוד זמן. עכשיו, מה העניין של בעלות ושמיטה? בעלות זה תמיד בעלות על משהו, וכמו שאמרתי, אלוהים חוזר ואומר, כי לי הארץ ולי בני ישראל עבדים. אתם לא בעלים של שום דבר, אתם לא קובעים גבולות לאף אחד, אתם כאן על תנאי, בתנאי שאתם שומרים, כמו שאלוהים מנסח את זה, אם את מצוותיי תשמורו ואם בחוקותיי תלכו אתן גשמכם בעיתם, ואז ישיג לכם הדיש את הקציר. אבל אם לא, אלוהים מפרט את כל העונשים שהוא יביא על אלה שקהה ליבם בסבלם של אחרים, על אלה שאטומים לצורכיהם ולמצוקתם של הזולת. בהחלט התנ"ך קובע את הסדר המוסרי הגבוה שאומר, אל תבואו בשום טענות של בעלות וקניין והאחזות, אלא תזכרו את הקדושה של הוויתור והשמיטה. בשל כך אנחנו מצווים מדי יום שביעי לשמוט כל בעלות על כל דבר. אתה
שובת מלשנות את המציאות, אתה שובת מלזכור ולהזכיר, לבעול ולקנות ולרכוש. שבת עניינה שמיטה של ריבונות. מדי שנה, בשבעת החודשים הראשונים של השנה, על פי הלוח העתיק שהתחיל בחודש ניסן, הוא חודש האביב, כמפורט בספר שמות. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. בשבעת החודשים הראשונים של השנה, מתבקשים היהודים לשבות בשבעת מועדי אדוני, שכולם חלים בשבעת החודשים שבין ניסן לתשרי. מדי 7 שנים הם התבקשו לשבות בשנת שמיטה, ומדי 7 שביעיות שנים הם התבקשו לשבות בשנת יובל. כל אחת מהשביתות האלה עניינה שחרור בעלות, שמיטת ריבונות, ויתור על קניין, ויתור על רכוש, על כסף, על שיעבוד. הרעיון השביעוני שקראו לו במגילות מדבר יהודה, שכולם כתבי קודש, קראו לכל הימים האלה שהזכרתי, שכולם במחזוריות שביעונית, קראו להם מועדי דרור, חופש, חירות. כלומר, כולם בני חורים, 70 ימים בכל שנה, 52 שבתות ו18 ימי מועד. החשיבות של זה היא שחג הסוכות, שמייצג את כל הרעיונות האלה, הוא החג השביעי בחודש השביעי, הוא חג של 7 ימים, והוא חג שקוראים לו ושמחת בחגיך. זה חג שאתה זוכר את החירות ואת החופש ואת הנוודות ואת השמיטה, ואתה מתנכר לרעיון הבעלות על רכוש ועל בית. כדאי לזכור את הרעיונות האלה במציאות שאנחנו מוצאים את עצמנו הרבה יותר מדי פעמים משעבדים וכובשים ומנשלים ומתעברים על יסוד של תביעת קניין ובעלות ורכוש. זה איננו תחומי, יש כאן אנשים שמיטיבים הרבה לדעת מזה, אני בטוחה שעורך דין לקר יאמר לנו אחר כך על זה כמה דברים, אבל מדיניות הנישול של מדינת ישראל על שטחי המרעה של הבדואים, על שטחי המנוחה של הבדואים. הבדואים הם אזרחי ישראל ברובם הגדול וחלקם אזרחים פלסטינאים. המדיניות הזו איננה עולה בקנה אחד עם ערכים של העם היהודי, עם ערכי הכבוד לגר ולתושב, עם ערכי הקודש של החירות והשמיטה. יש לנו הרבה מאוד על מה לעיין במעשינו מבחינה מוסרית, הרבה לפני שאנחנו צריכים לדון בזה מבחינה משפטית ופוליטית. אבל כל הסוגיות האלה מקומם לדיון מעמיק וישר, ויפה מאוד עשתה קבוצת סלמנקה, ויפה מאוד עשה מוזיאון ישראל, ויפה מאוד עשו אנשי שבט הג'הלים ששיתפו פעולה עם הרעיונות האלה, להנכיח את המצוקה, את העוול, את הנישול ואת הכיבוש דרך מעשה אומנות שהוא תמיד פתח לשיח ופתח להערה באלף ממוקדת של מה שמנסים לדחוק מתחת לשטיח. זה אנחנו שלא רוצים לזכור שהיו כאן לפנינו שכנים ושוכנים תושבי הארץ, ועכשיו שאנחנו נמצאים בחודש שבט, חודש פריחת השקדיות, אני רוצה להזכיר לכולם שכל פעם שאנחנו ששים ושמחים למראה שקדיה פורחת במטעי שקדיות סביב הרי ירושלים, זכרו לכם שכל מטע שקדיות זה זיכרון של כפר פלסטיני שהיה ואיננו. כל שורת חצבים ישרה שאתם רואים בסתיו זה סימון לנחלות פלסטיניות שהיו ואינן. ההיסטוריה מורכבת תמיד. היו פה תמיד יותר מעם אחד ויותר משבט אחד. היו פה תמיד מוסלמים ויהודים ונוצרים, ומן הדין שהארץ תישא את כולם ותכיר בזיכרון של כולם ותכיר בכאב של כולם, כי כולנו ביחד קואליציה של חלומות קואליציה של כאב ואופוזיציה של חלומות וזיכרונות. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור רחלי ליאור, את החכמת אותנו, והנושא היהודי
הוא כל כך חשוב כאן בהקשר הזה, ואני רק רוצה לומר שעצם הביטוי סוכת נצח הוא סוג של אוקסימורון, מכיוון שסוכה היא דבר ארעי, הנצח הוא בטח לא ארעי, כך שגם עצם זה שבחרתם את השם הזה, יוצר איזושהי שאלה. הסוכה הזאת היא גם הפכה להיות מוצג מוזיאלי, כך שאולי יהיו לו גם חיים של נצח בתוך המוזיאון, אבל הוא בהחלט סוג של אפשרות של כולנו, וכל מי שרואה את הדבר הזה, לזכור את אותם דברים שרחל דיברה עליהם, שקיימים עמוק בתוך המורשת היהודית, שלצערנו, ובימים אלו יותר מאחרים, אנחנו נוטים לשכוח את הצדדים היפים, ההומניסטיים, האוניברסליים, שקיימים בלב היהדות, ואנחנו נוטים לצערנו, לצערי, לראות את הצדדים הלאומניים, הפרטיקולריים, שרוצים רק לבודד את היהדות, ולא לפתוח אותה אל האחר ואל הסבל של האחר. אני רוצה להציג את דוקטור דפנה בן שאול, מהחוג לאומנות התיאטרון ולימודי המופע באוניברסיטת תל אביב, ודפנה חקרה וכתבה על הפרויקט של קבוצת סלמנקה ועל החלקים הפרפורמטיביים של הפעולה שלהם, כי זאת פעולה שהיא לא רק אובייקט, בניגוד למשתנה של דושאמפ למשל, אפשר לשבת בתוך הדבר הזה, כן? אז כך שהדבר הזה הוא לא רק אובייקט, הוא גם מקום מפגש, הוא גם מקום שבו אפשר לשבת, לדבר, הוא סוג של חלל בתוך חלל, ואיך בעצם הדבר הזה נרתם לנושא של הפוליטיזציה של הבית. אז בבקשה, דפנה. תודה עמיתי וערב טוב. אני באמת אציע סוג של קריאה אומנותית מאוד מאוד תמציתית, כי העבודה הזאת ריתקה אותי, ואני גם הגעתי בקיץ לנכוח ב-2014 באירועים שהקבוצה והאומנים השותפים ארגנו, וישבתי וכתבתי די הרבה עמודים, ומתוכם אני אציג כמה מחשבות מאוד קטנות. אז מחשבה אחת היא כמובן היכולת שלנו לראות את האובייקט הזה שהוא עכשיו עבורנו סוג של אסמבלאז' מוזיאלי, שאפשר לראות גם את המידות שלו וממה הוא מורכב, במונחים פרפורמטיביים, במונחים מופעיים. אני יכולה לדבר על פרפורמנס, אבל אנחנו יכולים גם לומר פשוט בעברית מופע. אם אנחנו רוצים לדבר על העבודה הזאת לא רק כאובייקט אומנות, אלא גם למסגר אותו כסוג של פרפורמנס, כדאי קודם כל שנבין שההיגיון שהוטבע בו מלכתחילה היה היגיון של פעולה. מן הרגע שבו הנסן פונה לאומנים ומבקש מהם פשוט להציב איזושהי סוכה דקורטיבית בחצר של בית הנסן, כבר נכנס איזשהו הליך של משא ומתן, איזה סוג של סוכה זאת תהיה וכולי. והפעולה הראשונה שהם עשו, כאשר הם הגיעו לשבט הג'הלין, הוגדרה על ידיהם כמשלחת אתנוגרפית. משלחת שנכנסת בדין ודברים, בסוג של דיאלוג, ולמעשה יוצרת חילופי פעולה, אינטראקציה, בשיתוף פעולה עם תושבי המקום. הפעולתיות, אם אפשר לקרוא לזה כך, הייתה טבועה בדבר הזה מלכתחילה. ואכן, כמו ששמענו, זה זכה להיענות, והפעולות כאן ממשיכות. הן ממשיכות מן הרגע שבו האובייקט הזה מפורק ומתועד, ואחר כך גם מוקרן, מפורק לגורמים, מוקם ונבנה, ולאחר מכן מארח קהל, ואחר כך אני אמשיך רגע את הרציונל הזה, נוצרת כאן שלשלת למעשה מתוכננת של פעולות, שלאורך כל הדרך גם כוללת במובן המופעי הישיר עוד שני מרכיבים שהופכים את האובייקט הזה למופע. זוהי גם פעולה, זוהי גם פעולה שמשויכת לשדה האומנות וממוסגרת באופן לגמרי ברור וגלוי כמעשה אומנות, והאלמנט השלישי החסר על מנת לתקף את זה כסוג של מופע זה כמובן המבט. והמבט הזה לאורך כל הדרך נוכח, הוא נוכח בין אם כאינטראקציה עם אנשי המקום, בין אם דרך התיעוד שנמצא שם כל הזמן, ובזמן סוכות 2014 כאשר אנחנו
מתארחים בתוך הסוכה, המבט הזה כמובן הופך להיות מבט אינטראקטיבי, וכאשר אנחנו מדברים על זה במקצוע שלי, אנחנו קוראים לזה מודל השתתפותי. ואני אעיר רק הערה אחת בסוגריים, לא לפתח יותר מדי את הנושא, כי אני רוצה גם לעבור לפרפורמנס של הבית, והוא העובדה שכיום, כאשר אנחנו מגדירים אומנות תלוית מקום, וכמובן נשאלת השאלה האם האובייקט הזה הוא תלוי מקום, שהרי הוא נעקר ממקומו, אבל הוא עדיין מכניס אותנו לתוך המקום עצמו. אז יש כאן איזו היברידיות גם מבחינת הגדרתו כתלוי מקום, וכאשר אנחנו מדברים היום על מופע תלוי מקום, אנחנו מחלקים אותו לכל מיני תפיסות ומודלים, והמודל הרווח ביותר היום הוא המודל הדיסקורסיבי, המודל השיחני. הוא המרחב שקשור למקומו במקרה הזה, ובנוי, כמו שגם רחל התייחסה לזה קודם, בנוי כמרחב של שיחה. ומה שקבוצת האומנים עשתה, היא הציבה את האובייקט הזה, שהוא יהודו-בדואי, אם תרצו, סוג של הייבריד, והפכה אותו לחלל שיחני, לחלל דיסקורסיבי, שהריח אירועים שונים, גם שמדברים על מצב הבדואים ועל שבט הג'הלין, גם אני התארחתי בשיחה שהסיטה את הנושא למצב הדיור הציבורי בישראל בכלל, גם שיחות כמובן על המקורות היהודיים. הפעולות האלה, למרות שהן אינן הצגה פרונטלית על במה מול קהל, הן פעולות אינטראקטיביות במסגרת אומנותית, שתמיד נוכח בהם מבט כלשהו. זוהי נקודה אחת, המופעיות או הפרפורמטיביות של האובייקט הזה. כשבגלגולו במוזיאון ישראל, הוא אמנם הופך להיות אסמבלאז' ואובייקט, אבל עקבות הפעולות הקודמות נוכחים בו. זה לא הולך לשום מקום. עכשיו אני אוסיף עוד נקודה אחת שאולי מפוצלת לשניים, והיא הערך הפוליטי של הפרפורמנס הזה, של המופע הזה. פוליטי הוא מושג כידוע מאוד פתוח ובעייתי, אנחנו קודם כל צריכים להבחין אותו מהפוליטיקה שהיא זירת העיסוק בפוליטיקה, כמו שקורה בפרלמנט, בכנסת, והפוליטי במקרה הזה, או הפוליטיות, היא לא בדיוק להתייצב באופן סרבני או אקטיביסטי כנגד השלטון, אלא מבעד למעשה האומנות, לדמיין את מעשי השלטון. אני לא רואה כאן שלטון. הדמיון מופעל באמצעות האובייקט ובאמצעות המעשים השיחניים שמתנהלים בו. עכשיו, אם אנחנו מדברים על הפוליטי או האסתטי פוליטי כמעשה שנעשה כאן, נלקח כאן בית. נלקח כאן בית שמשמש למגורים, שעם כל הבעייתיות שלו, מגן על אנשים ואפילו מגדיר את פרטיותם. ומה שמסב אותו דרך המעשים המופעיים, דרך הפעולות לפוליטי, זו קודם כל העובדה שהפנים הופך להיות נקבובי, נפרץ, מכיל את החוץ. אני יכולה רגע לפנות לחן ארנדט שהגדירה את המצב הזה, את הפוליטיזציה של המרחב הביתי, והיא אמרה, הפוליטיזציה של המרחב הביתי למעשה מתקיימת כאשר החוץ חודר אל הפנים, זאת אומרת שהבית הופך להיות ציבורי, וכאשר החוץ חודר אל הפנים, הציבורי מקבל מובן נוסף, הוא גם מקבל את מובן ההתאגדות או ההתכנסות. זה גם ציבורי כי הוא גלוי לכל, והוא גם ציבורי כי הבית הזה הזמין ציבור. אנחנו עכשיו מבצעים בדיוק את אותה פרקטיקה פרפורמטיבית. אנחנו בפעולתנו הזאת כאן עכשיו ממשיכים את הפרפורמנס של להיות ציבור. אנחנו יכולים רגע להמשיך ולעגן את זה בעובדה
אריסטו למשל בתחילת הפוליטיקה שלו, על מנת להגדיר את הפוליטי, נזקק כמובן להגדרת האויקונומיה. האויקונומיה היא משק הבית, היא האויקוס, והפוליטיקוס של הפוליס הוא מה שניצב כנגד הפוליטיקוס. אבל אם קוראים בין השורות של אריסטו, ואפילו בשורות הראשיות של אריסטו, מבינים שללא הבית אין פוליטיקוס, והפוליטיקוס מותנה בקיומה של האויקונומיה. מדובר בתלות הדדית שהופכת גם את הבית לישות פוליטית, שאפשר כמובן להמשיך ולדבר על יחסי התלות שקשורים ביניהם. עכשיו, דבר אחרון, מה שנעשה כאן, כיצד החוץ חדר אל הבית, וכיצד הוא הפך לפוליטי. אני אציע 3 חוטים שאפשר גם לפתח אותם ולעגן אותם במעשים שנעשו כאן. 3 דברים שלאה ודייגו עשו. דבר ראשון, הם ביצעו פרקטיקה של פירוק והרכבה, אבל הם לא המנהל. הם לא האנשים שמוצאים צו על פירוק הבית ובאים לפרק אותו. הם לא עושים את הפעולה הזאת, אלא הם מעבירים לשדה הסימבולי, לשדה הסמלי, מעשים חוזרים ונשנים של פירוק והרכבה. קודם הפירוק הראשון, ואז ההרכבה בהנסן, ואז פירוק חוזר, ואז הפיכת הבית הזה למין אגודות ארוזות בוויטרינות, במין ממנטו שמזכיר לנו את מה שהוא היה, בתערוכה שהם עצרו עם אומנים נוספים שנקראה המוזיאון של העכשווי. ואז נכנסה לזה פרקטיקה נוספת של משא ומתן עם מוזיאון ישראל, ופירוק נוסף, והרכבה נוספת, ועוד פעם הסעה במחולה. כל הניודים האלה הם לא עניינים טכניים שמביאים אובייקט למוזיאון ישראל, הם חלק מהמכלול הסמלי הפרפורמטיבי שלמעשה יוצר חזרה סמלית על מעשה ההרס. אבל הוא לא עושה אותה כדי להרוס, הוא עושה אותה כדי להציע התבוננות פוליטית אזרחית. אם אנחנו מכירים כולנו את המשפט, בסוכות תשבו 7 ימים כל האזרח בישראל ישבו בסוכות מישראל, מויקרא, או באנגלית everyone included in Israel, ככה זה מתורגם, הרי שהם מחזירים את המשפט הזה לתמונה, אבל בעיקר מדגישים בתוכו את המילה אזרח, וייתכן שהם גם שואלים בעקבות דברי חז"ל, האם ראויים כל ישראל לשבת בסוכה אחת? לא בוודאות. 2 פרקטיקות נוספות שאני רק אשים על השולחן כחומר למחשבה, ואז אני חושבת, צריכים לסיים. פרקטיקה נוספת, חוץ מהשיעתוק של הרכבה ופירוק חוזרים ונשנים, היא של הבלטת הזרות. כאשר החוץ חודר אל הבית, זה אומר שהזרות רודפת אותו. אנחנו יכולים לפנות לפרויד ולמושג העל ביתי שלו, שמתורגם לאנקני, ובגרמנית קוראים לו אונהיימליך, ופרויד כאשר הוא מדבר על הימצאות של זרות בבית, הוא למעשה מדבר על זה כמו מין תיאטרון של נוכחויות זרות, שגם יכולות לפרוץ מבעד לקווי המתאר של הבית, אבל גם לפרוץ ממש מתוך ליבו או מרכזו, כמו האח המבוארת היוונית שמופקדת, שמזוהה עם הישות שנקראת הסטיה. זה גם ההפרה של ההורוי, של הקווים התוחמים, וגם הפריצה מתוך הליבה. ואני חושבת שמה שקבוצת האומנים עשתה כאן, היא את 2 הדברים. היא יצרה איזה סוג של דיבוק, פרזיט, פרסייט, כזה שעובר מבעד לסייט, הנכיחה את הזרות בתוכו, רק שלא בדיוק ברור מי זר למי. האם הבדואי זר ליהודי, האם היהודי זר לבדואי, או שמא הם חולקים
איזושהי תבנית עומק משותפת של נומדיות, של זרות ושל עקירה. כך שהזרות כאן היא פרקטיקה פוליטית שנועדה לעורר בנו מבט אזרחי, אבל היא גם נוגעת לתבנית העומק של הנרטיבים המשותפים שלנו. והפרקטיקה האחרונה היא יחסי כוחות שגם הם, כמו הפירוק וההרכבה, עוברים מערכת שלמה של סימולים ושיעתוקים. כאשר נוצרים בתוך בבית של כל אחד מאיתנו, וכולנו הרי מכירים את זה, יחסי כוחות, זו סוג של פוליטיות או פוליטיקה פנימית שאנחנו מעדיפים לא להחצין. מן הרגע שבו המצב הזה של יחסי כוחות עובר החצנה אזרחית, ציבור כמונו נקרא לדון בו, ב-2014 בבית הנסן דנו בזה באופנים אחרים, ברגע שעיתון מפרסם כתבת ביקורת שמבליטה פן אחד של יחסי הכוחות, ואפילו רואה בזה סוג של מעשה קולוניאלי, מכיוון שזה ניקוס של בית בדואי. שוב, יש כאן הבלטה של יחסי כוחות, אלא שיחסי הכוחות האלה שמערבים גם את המוזיאון וגם את היותו שותף בהטבה ובנראות של הקהילה הבדואית, הם חלק מן השדה הסמלי, גם האמביוולנטי, אבל גם האינטראקטיבי והרצוני של כל הצדדים, שנותן למעשה הזה במה פוליטית. יחסי הכוחות האלה הם לא קולוניאליות חד צדדית של ניקוס בית בדואי. הם משהו שטבוע ברציונל המודע של העבודה הזאת. מן הרגע שבו אומנים מגדירים את עצמם כמשלחת אתנוגרפית ובאים לרכוש בית, הם מייצרים מעשה סמלי מודע שמדגיש את יחסי הכוחות. נכון שהם לא המנהל, אבל הם במרכאות כפולות ומכופלות, ממנים את עצמם למעשה המנהלי, אבל לא בשם המנהל ולא בשם השלטון, אלא על מנת לסמל את הדבר, את המצב הבדואי ולתת לו במה לנראות. תודה. זה היה... תודה, זה היה באמת נתן פן מאוד מאוד מעניין ושונה וחשוב מאוד, הדברים שאת אמרת בעיניי. אני רק אציין, ואחר כך אני חושב שיהיה איזה מקום לשאלות, אם ייתן לנו הזמן, ייתן לנו קצת מקום לשאלות אליכם, לקבוצת האומנים שנמצאים כאן, שאת הבית שנקנה, מהכסף שנקנה הבית הזה, נבנה בית זהה לזה, נכון, אבו סולימן? וזה גם מכניס עוד איזה אספקט, כאילו הבית דומה מאוד לזה, אנחנו גם היינו שם וראינו את המבנה וישבנו בתוכו, והוא יפה אולי יותר מזה אפילו. בכל אופן, זה עוד מכניס עוד איזה אלמנט לדברים שאת אמרת, אני חושב. זה עוד איזה הכפלה, כי עכשיו יש בית נוסף במקום. הבית נלקח, אבל אחד אחר נוצר במקומו, שזה גם ברמה הפרקטית וגם ברמה הסימבולית, יש פה עוד אספקט. רחל, רצית להוסיף עוד משפט? כן. הערה לשונית, דפנה השתמשה כמה פעמים במילה אזרח. תזכרו בבקשה שהמילה אזרח היא citizen, והמילה citizen באה מהמילה city, עיר, אוקיי? citizen, המילה city באה מלטינית civitas, מזו המילה שממנה באה המילה ציוויליזציה, שכולם מכירים. ציוויליזציה, תרבות, אזרחות, כולם קשורים בתושבי העיר שהופכים להיות סמל השלטון והחוק והכוח. אבל אנחנו עם שהוגדרנו בידי אלה שלא אהבו אותנו בשם היהודי הנודד במשך 2000 שנה.
והוצאנו מחוץ לציוויליזציה. אנחנו צריכים לזכור שמדינת כל אזרחיה היום איננה רק השמעת קולם של תושבי העיר, אלא גם קשב קשוב מאוד למי שבוחר לחיות באורחות חיים אחרות, והמצווה הראשונה שאנחנו מצווים עליה היא על קשב ועל שאלה מה רוצים אלה שאנחנו דנים בסוכת המגורים שלהם, איך הם רוצים לגור היום על פי בחירתם והבנתם. נמצא איתנו גם עורך דין שלמה לקר, שמלווה את הג'הלין וקהילות אחרות כבר כ-20 שנה, יותר מ-20 שנה. יש לנו כמה דקות, אנחנו כן רוצים לשמור כמה דקות גם לשאלות מהקהל וגם ללאה ודייגו ושיהו ואיתמר אם רוצים לומר משהו, אבל כמה דקות ניתן לשלמה. אל תדאג. אני לא הכנתי פרזנטציה, כך שאני באמת אתייחס בכמה מילים עובד? בכמה מילים לדברים שנאמרו פה. אני לא מתכוון לדבר על זכות הקניין, כפי שפרופסור אליאור אמרה, שאולי אני מתמצא בנושא הזה. אני חושב שהיא דיברה על זה בצורה שמרחיבה את הדעת, ואין לי מה להוסיף בהקשר הזה. לפני שאני אתייחס לדברים שנאמרו פה, ופשוט בהמשך הישיר של ההרצאה היפה והמחכימה ששמענו עכשיו, לגבי ההיבט האמנותי של המבנה הזה, אני רוצה לומר שהייתי במבנים כאלה בשבוע האחרון, כשהטמפרטורות בירושלים, פשוט להוריד אותנו למקום אחר, כשהטמפרטורות בירושלים היו 0 מעלות ובמדבר 2-3 מעלות, ומי שגר שם זה הרבה מאוד ילדים, נשים, זקנים, אנשים חולים, וכל זה רבע שעה מירושלים, 20 דקות מירושלים, לא לשכוח, בדרך כלל כשאנחנו פוגשים בדואים, אנחנו פוגשים את הגברים, את האנשים שיושבים במבנה של קבלת האורחים ושומעים אותם, ושוכחים שמרבית האנשים שמתגוררים במקומות האלה, זה אותם צדדים שהם חלשים גם בחברה הזאת, ומדובר בסבל משמעותי, ממושך לאורך הרבה שנים. האמת היא שרציתי להגיד כמה מילים לא על זכות הקניין, אלא על חמלה, על היעדר חמלה ועל אטימות ועל דה-הומניזציה, כמה שהיא נעשית של האחר, כמה שקל לנו כחברה, כבני אדם, להיכנס לפאזה הזאת ולחיות אותה. וזה נושא שאני מנסה לחזור עליו בשנים האחרונות בעתירות שאני מדבר עליהן, כשאני מדבר בבית המשפט על האוכלוסייה הזאת, ואני רוצה לנצל בכמה מילים את ההזדמנות גם במקום הזה. אולי לפני כן כמה פרטים. אלון דיבר על נטייה של המדינה או רצון של המדינה לדחוק את הבדואים למקומות מסוימים, כך שיפנו את השטח לשליטה ישראלית מוחלטת ולהתנחלויות, והוא הזכיר את הכפר הבדואי שהוקם לפני כ-15-16 שנים, כפר הג'הלין, שכתב במידה מסוימת את אורחות החיים שלהם, ואנשים קיבלו שם חלקות קרקע לא גדולות וחיבור לתשתיות וחשמל ובית ספר ומסגד וכדומה. אני רוצה לומר שגם זה, גם המהלך הזה, דרש 2 עתירות לבג"ץ, והרבה מאוד מזל שבהרכב ישב נשיא בית המשפט העליון דאז ברק, ושהפנה אותנו לסוג של הידברות וגישור, ושהצבא מינה במקרה אדם שהוא היה עם רגשות חרטה לגבי מה שהוא עשה לבדואים, זה היה אלוף במילואים ורדי, שהיה אז בן 80, והוא אמר שהוא היה מושל הראשון של הגדה המערבית, והוא גירש בדואים והוא מתחרט על כך. וזה הביא לזה שהמדינה הסכימה לתת שם תנאים מסוימים שהם ניתן לחיות בהם, כשבפועל כשהועברו בדואים לכפר הזה, למקום הזה, הם הושמו בקונטיינרים חלודים מברזל שהביאו מנמל אשדוד. ונדרש מהלך משפטי בבג"ץ, בית המשפט הגבוה לצדק, כדי לקבל את המעט שאותם אנשים אז קיבלו, וזה לא היה מתוך הבנה וחמלה, אלא בכורח ובמזל מסוים שהאנשים שהיו מעורבים היו אנשים פתוחים שהיו מוכנים לשתף פעולה.
מאז חלפו שנים רבות והמדינה לא חזרה למהלך הזה. זה לא שבאו ועוד פעם אמרו אנחנו מוכנים שתחיו אבל תפנו את השטח, ניתן לכם משהו, לא רוצים לתת שום דבר. והמהלך האחרון הוא של אותה תוכנית נועימה שאולי עוד תשמעו עליה, שהיום ישבתי וכתבתי תגובה לתגובת המדינה, הגשתי לפני שנה עתירה לבג"ץ נגד התוכנית הזאת, העתירה הייתה על כך שהמדינה עשתה תוכנית ללמעלה מ1,000 משפחות בדואיות, כ10,000 אנשים באיזה מין אזור צפוף ליד יריחו שאמור להיות סוג של מחנה פליטים, והתוכנית הזאת נעשתה במסתורין, באפלה, ואף אחד לא דיבר אי פעם עם אף בדואי על איך הוא רוצה לחיות, או אם מכריחים אותו לעבור לשם, מה צריך לקרות שם. ובתגובה התייחסתי לאישור התוכנית. התוכנית הזאת אושרה במהלך של 4 שמות, אני חושב שם, מוטי ויוסי ודניאל ועוד איזה גברת, בפרוטוקול של 0.5 עמוד, ואישרו עיר או מחנה פליטים לכ10,000 בדואים, שצריכים לפנות את השטח ליהודים. שרוצים להחזיק באזור. עכשיו כשאני רוצה להגיד כמה מילים על חמלה ועל מה אולי ניתן לעשות בהקשר הזה. אנחנו יושבים במקום שהוא מקום תרבותי ויפה ומוערך מאוד, וכל הדברים האלה שקורים הם קורים 15 שעה 20 דקות מירושלים, והאוכלוסייה פה, כולל האנשים שנמצאים פה, יכלו לעשות הרבה מאוד. לפני מספר חודשים הייתה כתבה גדולה בעיתון ידיעות אחרונות על כך שהאוניברסיטאות מרגישות שהן נפגעות מה-BDS, מהחרם, מזה שמנתקים איתם קשרים וגם אולי תמיכה כלכלית וכן הלאה. והם הגיעו לבית נשיא המדינה, ונשיא המדינה אמר שהוא יהיה חייל בשירות האקדמיה ויעזור להם. אני הכנסתי אז איזה מאמר קצר לעיתון הארץ, שקוראים אותו רק 4% מהאוכלוסייה, אולי פחות, וזה לא הגיע לשום מקום, עם עצה לאותה אקדמיה, ואמרתי שהאקדמיה הזאת, שמרגישה כל כך מנודה, מטעמים פרקטיים אפילו, לא מטעמים של חמלה, לא ניסתה במשך עשרות שנים להציג תמונה שהיא לא מסכימה עם מה שקורה פה לבדואים לג'אלין, במרחק של 15 שעה, ומרחב מבט שאפשר לראות במשקפת לא מיוחדת מהר הצופים מהאוניברסיטה. והצעתי להם למשל להתארגן, לבוא לח'אן אל-אחמר, אחד הכפרים הבדואים שסובלים הכי הרבה והכי מנודים, שנמצאים על כביש מספר 1. שם מוקם בית ספר מצמיגים ומחמר לילדים בדואים. המדינה הוציאה לו מספר צווי הריסה, וכשהצווי הריסה לא מומשו בעזרת עתירות לבג"ץ שאנחנו הצלחנו לעצור את המהלך, השכנים שלהם שנמצאים 0.5 קילומטר משם בכפר אדומים הגישו עוד 2 עתירות למה המדינה לא הורסת. המקום הזה הפך להיות סמל, כמעט כל שר חוץ אירופאי מגיע למקום, לוקחים אותו לשם לראות מה המדינה הזאת, איך המדינה עושה, ובמרחק 15 שעה מאיתנו, 15 שעה מכם, מפה קורים הדברים האלה, ואנחנו לא רואים שום התגייסות, שום נכונות של גורמים מעבר לבודדים שמתנדבים, ויש כאלה, לבוא ולהגיד זה לא בשמנו, אנחנו לא מזדהים עם זה, ואם לא מתוך יחס הומניטרי ומתוך חמלה והתנגדות להידרדרות המוסרית הקשה שאנחנו הגענו אליה, כי אין פה שום קשר לביטחון. הבדואים מעולם לא היו מעורבים בפגיעה בביטחון, הם רוצים לחיות בשקט, הם לא מזוהים כל כך עם הרשות הפלסטינית שגם היא לא צריכה להיות אויב, הם סך הכל בני אדם שנמצאים במרחק ראייה מאיתנו מירושלים, ולא ראינו שיש איזשהו גורם ממסדי כמו אקדמיה, הציפייה עם האקדמיה, שיבואו ויגידו אנחנו לא מזדהים עם זה, אולי נבוא לאותו בית ספר ונגיד אנחנו רוצים לעזור שם, אנחנו רוצים להעביר שם שיעורים במה שאנחנו יודעים ללמד, וזה מדהים, זו תופעה מדהימה. אני אסיים בכך כי אנחנו לא מבינים איך כל העם הזה שמתגייס כל כך בקלות, כששומע על רעידת אדמה בפרו או בצ'ילי או בסין, לא מוכן לגלות איזשהו רגש דומה לגבי אנשים שנמצאים תחת מרותנו, שכנים שלנו, שאנחנו נצטרך לחיות איתם גם בעתיד, והדברים האלה קורים פשוט מתחת לעינינו במשך עשרות שנים.
ושוב, אני עושה הבחנה ברורה לחלוטין בין בעיות ביטחון אמיתיות שיש למדינה הזאת, בין זה שהיא מוקפת בשכנים שלא כולם נחמדים, לבין העניין של אתה לא תפגע בעצמך, אתה לא תעשה את זה לשם שמיים, אלא לשם עצמך, אם תחשוב שצריכים למנוע את המהלכים האלה. ואם אתה לא יכול למנוע אותם, לפחות להציג עמדה. כל מה שמתבקש זה להציג עמדה, ואני כמעט בטוח שאם היו רבים שהיו מציגים עמדה, הדברים האלה לא היו קורים. תודה רבה. תודה רבה. אני מאוד שמח שהוספת את הדבר הזה, זה היה מאוד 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 חשוב בעיניי, וגם אני חושב שאני לפחות אשמח לדעת איך יותר להיות מעורב בעזרה ובאפשרות לעשות את הדברים שאתה עושה אותם, אז תודה גדולה. יש לנו איזה כמה דקות, יש לנו זמן? יופי, יש לנו זמן. אוקיי, יופי, נהדר. אז נמצאים כאן האומנים, לאה ודייגו, אם יש שאלות מהקהל, ואיתמר וישעיהו, שנמצא שם מאחורה, למה אתה לא מתקרב? יש לך פה מקום. ואם יש איזה שאלות מהקהל, זה הזמן. טוב, הנה, יש לנו שאלה, קדימה. אז כל אחד בפאנל באמת דיברו על מה הם חושבים על האומנות, ואני רוצה לדעת אם מה שהם אמרו, זו הייתה הכוונה שלכם, ובגלל זה בחרתם לעשות את העסוקה הזאת, וגם למה בדיוק, אני לא יודעת איך בדיוק, אם זה כפר או מה בדיוק, אבל למה בחרתם את זה, כן. למה בחרתם את הכפר הזה ספציפית, ולמה לבנות את העסוקה הזאת מהכפר? ואם הפאנל הציג את הרעיון שלכם בצורה ברורה, וזו הייתה גם הכוונה שלכם. אני חושב שקודם כל הדוברים מציגים את העמדה שלהם, את הפרשנות שלהם של עבודה, וטוב בכך, בזה מרחיב את הדיון על הדברים. תבואו איתי, האומנים האחרים. לגבי הבחירה של הכפר, של חנה לחמר, היא נבעה מעצם הדיבור עם אלון כהן ליפשיץ, שהוא עובד בבמקום, כשעלה לנו הרעיון לעבוד בעצם, לעסוק עם המציאות הבדואית, אז פנינו לאלון, כי אנחנו ידענו שהוא עובד, הוא בקשר עם קהילות שונות של הקהילה הבדואית, של שבטים שונים, והוא הציע שניצור קשר עם אבו סולימן, וכך עשינו. קודם כל באנו, שמענו, זה לא היה מיידי, לא באנו ואמרנו אנחנו מחפשים לקנות, זה היה תהליך יותר ארוך, באנו קודם כל לענת, אחר כך באנו לחנה לחמר, שמענו את המציאות שלהם וככה זה בעצם נוצר הקשר איתם, וככה זה נוצר מתוך קשר אישי, מתוך מפגשים שחזרו על עצמם, זה לגבי השאלה שלך. אני חושב שחלק מהפרשנויות הם גם נוצרות דיאלוג, חלק מהדברים שנאמרו גם אחר כך בעצם נותנים לנו להבין בעצמנו את הראייה שלנו לגבי העבודה, עם חלק גדול אנחנו מסכימים, עם חלק אולי פחות, אז אני חושב שכל דיבור משקף את העמדה של הדובר. מדברים על אומנות, מה אם יכולתם להביא את הילדים מהכפר ולהביא אותם לפה, להביא ילדים יהודים, לעשות איזה עבודות יד ביחד, זה היה גם חשיפה וזה גם היה להגיד תודה לאותו אנשים שבזכותם אתם הבאתם את האומנות לפה. את התכוונת לאיזה ילדים? קודם כל, בדואים. הילדים הבדואים, יכול להיות שאפשר לשתף אותם ילדים יהודים שמשתתפים בחוגים פה. רוצה לענות על זה? אז בדיוק דיברנו, קודם כל זה מציאות מורכבת, זה שאבו סולימן נמצא איתנו היום זה לא מובן מאליו, צריכים להגיש בקשה להיתר ולהשיג אותו, זה לא גם מובן מאליו. אבל
בדיוק ברגע שאבו סולימאן נכנס למוזיאון באבו ג'מאל, שניהם אמרו, אנחנו צריכים להביא את הילדים, וכבר כל המוזיאון התגייס לזה, אפילו ג'יימס מעורב כבר בזה, ועכשיו זה תהליך של באמת לבקש אישור לילדים לבוא, והילדים של הכפר שאבו ג'מאל נמצא בו זה יותר קל שיבוא, אבל באמת לארגן יום שהם יוכלו לבלות במוזיאון, ליהנות בו ולראות דברים שונים כאן. והלוואי, וזה לא הפעולה, אני גם רוצה לציין, מבחינת הקשר, זה, אנחנו גם היינו בח'אן אל-אחמר עם האוטו בובה, אולי ראיתם אותו בחוץ, שזה אוטו ציבוני שעושה תיאטרון רחוב, ואנחנו מנסים לעשות, וגם אלינו סרטים לילדים, וגם למבוגרים את הסרט שבתוך הסוכה, לאלו שלא יכולים להיכנס לכאן למוזיאון, ומנסים להמשיך לעשות פעולות במישור שאנחנו פועלים בו, שיכולים, כמו ששלמה אמר, גם להציג עמדה וגם לעזור במה שניתן. يعني احنا كانت فكرتنا ان اطفالنا يشاركوا في كل نشاطات مع المجموعات الاسرائيليه مع الاطفال الاسرائيليين. يعني احنا قبل شوي حكى شلومو لكر لما بنينا مدرسه الاطارات في الخان الاحمر كنا راغبين وحكينا لجيراننا من كفار ادوميم تعالوا زورونا، تعالوا اقعدوا عندنا وخلي اولادكم يجوا معنا وخلي اولادنا يروحوا عندكم، ظل جيران محترمين. هم رفضوا ومن بكره اصدروا امر للاداره المدنيه عشان يهدوا هاي المنطقه. احنا بنحب اولادنا يخالطوا ويشاركوا ويشوفوا الامور. המחשבה הראשונה שלנו הייתה לעשות דברים משותפים עם האוכלוסייה הישראלית. דוגמה לכך היא הרעיון שלנו דרך עורך הדין, למעשה ליצור קשר עם כפר אדומים ולהזמין אותם לעשות דברים משותפים. הם סירבו. כפר אדומים זה דוגמה מאוד מרחיקת לכת למה שקורה. זאת התנחלות, אבל התנחלות חלקה אידיאולוגית וחלקה לא אידיאולוגית. יש שם הרבה מאוד אנשי אקדמיה מאוניברסיטת ירושלים, מאוניברסיטת תל אביב, וכשהקימו את בית הספר אני פניתי אליהם וניסיתי, הם הגישו עתירה מלבד צווי הריסה של המדינה, הם הגישו עתירה אחר כך שהשתתפת בזה, ואחר כך הגישו שתי עתירות להרוס את בית הספר. ואני ניסיתי למצוא בכפר אדומים קבוצה, אדם, היה רופא אחד שהיה לי קשר איתו, חשבתי על מרצה שמוכרת באוניברסיטת תל אביב, שיגידו, אנחנו לא משתתפים בעתירה הזאת להריסת בית הספר, שנמצא 0.5 קילומטר מתחתנו, הם יושבים למעלה, צילמנו שם, במסגרת העתירה צילמנו את בתי הפאר שם, את הגינות, את בתי הספר, את בריכת השחייה, ונמצאים שם באמת הרבה אנשים שמציגים את עצמם כאנשים שיש להם הומניות, שיש להם הבנה למה זה זכויות אדם, הבנה זה לדמוקרטיה. לא נמצא אדם אחד שהיה מוכן לא להזדהות או להצהיר שהוא לא מזדהה עם עתירה להריסת בית הספר מצמיגים, שהפך להיות סמל לשני הצדדים. וכל כך מרחיק לכת שקשה להבין, אבל עד כדי כך זה מגיע. לא הייתה נכונות, ומעבר לכך, יש שם מכללה, לא מכללה, אני לא אכנס לפרטים, אבל יש שם איזה מין מקום חינוכי כזה, איך קוראים לזה? איך? כן, מכינה, מדרשה שמציגה את עצמה כחילונית ודתית ושמדברת על יצירת קשרים וכן הלאה. אני הוזמנתי פעם אחת לדבר שם, והרבה מאוד מהמשתתפים היו מוכנים לבוא ובאו לסיור במקום, מהצעירים שהם מתל אביב, מחיפה, מקומות אחרים, בוגרי צבא, וגילו נכונות לגלות לפעילות שם. לאחר שזה קרה, אז מנהלי המכללה החליטו שלא יזמינו אותי יותר, וניתקו כל מגע. תודה רבה. עוד שאלות? כן, נשמע. רק צריך אולי איכשהו... אהלן וסהלן. אני חושבת שאהלן וסהלן זה האוהל שלי, זה האוהל שלך. הבית שלי זה בית שלך. ורציתי פשוט שאתה יכול להגיד קצת על איך זה לחיות בבית כזה, אם זה ברירה חופשית,
ברד, שוב, כל זה הדה, וגם כן מה הברירה שלך החופשית הייתה, אם זה יותר טוב אוהל בדואי, אסלי, או אם זה בית מודרני, או אם זה גם וגם. אבל במיוחד, איך זה לחיות בדבר הזה? שוכרן. إن إحنا بالنسبة للبيت الموجود حاليا أنا مبسوط وبحترم الناس الموجودين هان اللي بيحترموه حاليا هان. أنا بدنا الاحترام الموجود والتقدير يكون للبيوت الموجودة أصلا موجودة في الموقع يتم احترامها وتقديرها. هذا إحنا مبسوطين من فكرة والوضع بيختلف. بدنا يكون الاحترام والتقدير والدعم والصمود للموجودين في الطبيعة. מתייחס לנקודה שלמעשה כמו שאתם באים לי כאן ויש לכם כבוד כלפי מה שמוצע כאן, אז הוא רוצה באותה מידה שתכבדו את מה שנמצא במקום המקורי. זו הנקודה. زي سألت كيف إنه أنت تحس إنه أنت تكون ساكن جوا، كيف أنت بإحساسك إنه تكون ساكن في البيئات، كيف إحساس إنه إنسان يكون ساكن إحنا زي ما حكينا إحنا طبعا البيوت اللي شايفينها مكونة من الصفيح ومن الخشب، بيوت يعني ما بتعطي الجو الصحي. نعيش في صعوبة جدا، إحنا في المواقع اللي إحنا عايشين فيها بصعوبة جدا، يعني في الصيف حرارة وفي الشتاء برد. إحنا مش راضيين على الوضع الحالي، إحنا نحاول نحسن لكن إحنا ممنوعين من أي تحسين في الموقع، حتى ترميم نشتري خشب أو نشتري زينكو جديد أو نشتري مواد جديدة ممنوعين يتم مصادرتها. כמובן זה מאוד קשה לגור בבית כזה, בקיץ זה מאוד חם, בחורף זה מאוד קר, אבל הבעיה גם שלמעשה הממשל מונע מאיתנו לבנות, זאת אומרת להביא חומרים שאנחנו יכולים באמת לשפר את תנאי החיים שלנו בתוך הבתים החדשים, והחוויה היא לא חוויה חיובית. طبعا احنا نحاول نبني رياض أطفال لأطفالنا، في أطفال بدون رياض أطفال، المدرسة ما بتكفي، المدرسة ابتدائية. حاولنا نجيب طاقة شمسية تم مصادرتها من قبل الإدارة المدنية الحكومية، طاقة شمسية تضوي تخلي الأطفال يعرفوا يدرسوا، يعرفوا إن نسوي ثلاجة برد الماء، تم مصادرة هاي الأجهزة. ניסינו לבנות גנים, ניסינו לבנות בית ספר, שלמעשה הילדים האלה כשהם באים לגן או לבית הספר ישבו ויהיה להם מקור אור. אז ניסינו להביא כן, אנרגיה סולארית, אוקיי, בכדי שבאמת הילדים יוכלו להשתמש באור כשהם באים ללמוד, אוקיי, והדברים האלה ישראל פשוט מנעה. החרימה את המקורות של האנרגיה הסולארית, או המשאב של האנרגיה הסולארית. אוקיי, אנחנו צריכים לשאוף לסיום. אני חושב שיש עוד הרבה מה לומר בנושא הזה, ויש עוד הרבה מה ללמוד, נראה לי, גם על המצב של השבט, גם על הסיטואציה המאוד מאוד לא פשוטה שהם חיים בה. אני רוצה לומר שאני שמח שהדבר הזה קורה במוזיאון שלנו. מוזיאון ישראל הוא גם צריך להיות בעל עמדה מוסרית, ובעל עמדה של להגיד דברים שלא רק יפים, לא רק נראים טוב, ולא רק יושבים יפה בחלל ומעניינים, אלא גם בעלי איזושהי עמדה על המציאות הסובבת אותנו. אני רוצה להודות לכל המשתתפים, לכל האומנים, לאיתמר, ישעיהו, לאה, דייגו, למילכם שעזר לנו כל כך בתרגום, אבו סולימן כמובן, ואבו ג'מאל שהגיעו מהמקום, ולפרופסור רחל אליאור שכל כך החכימה אותנו, ודפנה, דוקטור דפנה בן שאול, שהדברים שלך היו מאוד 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 חשובים. לאלון, סליחה, כמובן שהחכמת אותנו מאוד מאוד ועזרת לנו להבין את הסיטואציה הזאת, ושלומו שנוסף ככה בלי שתכננו, אבל עזרת לנו גם מאוד להבין את המצב הזה. דייגו, רק 2 מילים ואנחנו
אוספים את האירוע. לא, תודה. לא, רציתי להגיד רק שתי מילים וגם תודות לקראת הסיום מבחינתנו. אחד, רק להוסיף שני היבטים. אחד, בהקשר לדברים ששלמה אמר, אני חושב שהמעשה של המוזיאון הוא יוצא דופן והוא ראוי גם להערכה, ועצם גם ההפיכה של בית מיועד להריסה כבית לשימור מבחינת האוצר של המוזיאון, אני חושב שזאת פעולה יוצאת דופן, והיא חלק משמעותי של הפרויקט עצמו. זה דבר אחד. דבר שני, אני רוצה לצטט את מה שג'יימס שניידר אמר לאבו סולימן, אנחנו לא בעלים של הבית, אנחנו רק שומרים עליו. אז אני חושב שזה מילים מאוד חשובות. ועוד היבט שלא נאמר במסגרת הדיון, וחשוב לי לציין, כשאנחנו הבאנו את הסוכה לבית הנסן, יש משמעות גם נוספת. בית הנסן היה גם מקום שבו בעצם התגוררה אוכלוסייה שגם נדחה, שגם היה מחוץ לעיר, מחוץ למבט, גם שנחשבה ללא נורמלית, והיום האומנים נמצאים שם, ואולי לא במקרה לאור המציאות שלנו היום, אז המשמעויות הן רחבות יותר, ואנחנו מקווים שהמצב ישתנה, ואני רוצה בשם כל האומנים, בשם ישעיהו, איתמר, לאה ואני, להודות ממש מכל הלב לאבו סולימן על כל שיתוף הפעולה, על מאמץ שעשה גם להגיע היום, ועל כל האירוח במשך כל הפעמים שהגענו והטרחנו, והטלפונים ששיגענו אותו בשבוע האחרון במיוחד, וגם להודות לכל האמנים שהיו חלק בפרויקט והשתתפו גם במסעות שלנו לשם, כמו קטורה מנור, חן כהן, אגר גורן, בטח אני ג'רמי מילגרום שהשתתף איתנו גם בסוכה, בפתיחה מרבי יחיאל שהיה איתנו, הרבנים לזכויות, כן, שניהם מרבנים לזכויות האדם, ואז תודה רבה לכולם, בשם כולנו.